שאלה לליאור, שמענו על העבודה טקטית ואימונים ואימוני זוגות. אני חושב שהנבחרת הראתה היום בעיקר נחישות, גם אם זה שחר, סט שני, אם מאץ' פוינט לחזור, וגם בזוגות. נחישות זה משהו שאפשר לעבוד עליו, נחישות שנבחרת? אני לא חושב שנחישות זה המילה הנכונה, כי נחישות תמיד הייתה. אני חושב ששחר היום נלחמה עד הסוף ועשתה מה ששחר תמיד עושה, בין אם זה בפדרציה או בין אם זה לא בפדרציה. למזלנו גם זה, אתה יודע, המלחמה עד הסוף גם השתלמה, היא ניצחה את המשחק וחזרה ממאץ' פוינט. אני חושב שבזוגות המילה נחישות גם לא נכונה, אנחנו, אתה יודע, אומרים, לפתור בעיה זה 50% להיות מודע לבעיה, הגעת 50% מהפתרון. אני חושב שזאת לא בעיה, פשוט באנו ושמנו את זה כמטרה. אני חושב שהתחלנו לעבוד על זה כבר לפני 3 שנים, ולפני 2 שנים, ולפני שנה זה כבר היה נראה יותר טוב. אני חושב שהיום אנחנו, זה היה, ניצחנו משחק חי, משחק קשה מאוד, משחק מאוד מאוד חשוב, מול זוג נהדר, ובטניס ברמה מאוד מאוד גבוהה. אני חושב שהעבודה הקשה השתלמה. כן. שחר, קצת אולי מהתחושות שלך על המשחק שלך מול קרייצ'ק מסט פוינט דאון. אני חושבת שהסיבה שניצחתי זה בגלל ששיחקתי כל נקודה ממש ממש, ולא משנה מה הייתה התוצאה, אם הובלתי או הפסדתי או הייתי, לא נראה לי אם היו פותחים את הטלוויזיה ידעו אם אני באפ או בדאון, וזה מה שאני עובדת עליו מאוד מאוד קשה. אני חושבת שגם כשהייתי בדאון שיחקתי די טוב, היא שיחקה פשוט ממש ממש טוב עד שחיכיתי שהיא תישבר כבר, וזה קרה ב-3-1 בשלישי. וזהו, אני שמחה שסיימת היום הזה, כבר אמרו לי שזה מחרת האמת, אבל בניצחון, זה מאוד מאוד חשוב. סיימת אתמול בניצחון. כן, את אתמול. וזהו, נראה איך נתאושש למחר. שאלה לשתכן, מי שתרצה לענות קצת, אפשר לראות שהקהל פה הוא לא בדיוק קהל של טניס פרופר בהגדרה. אנשים זזים, אנשים מפריעים קצת, איך אתן בתור שחקניות הנבחרות המארחות מתייחסות לזה? אני חושבת שבכלל אין תלונה, מילה אחת רעה על הקהל, הוא מעל ומעבר, ולהישאר פה עד כל כך מאוחר, ותאמין לי, אם היית בתחרויות אחרות, אז היית רואה שכולם זזים גם בגרנד סלאמים ובכל מצב, ובאמת אני רק יכולה להודות לכל מי שנשאר וכל מי שהגיע, ובאמת תודה באמת על הכל. שאלות? כן, ליאור, מחשבות לגבי מחר, כביכול מחר זה אמור להיות קצת יותר קל, בכל זאת כאילו כביכול פורטוגל, אבל... יותר קל, אני לא יודע, המשחק הוא קשה, זה גם נבחרת עם עומק, יש להם שחקניות, שחקנית בטופ 100 ושחקנית בטופ 200, ואני חושב שאנחנו במצב מצוין להמשך התחרות, זה הניצחון הזה היה חשוב היום, זה נותן לנו גם הרבה ביטחון ואמונה למחר, אבל אני חושב שהדבר המרכזי שצריך לעשות עכשיו זה להתרכז ולהתאושש לקראת מחר. נעשה את ההכנות שאנחנו רגילים מחר בבוקר או מחר בצהריים, טקטיקות ואימונים לפי שבנות רגילות. אבל גם מחר מחכה לנו מרתון למשחק וטאי, 3 משחקים מאוד קשים. תודה רבה.